תשמע, מבחינתנו, כמו שאני חושב שכל משחק השנה הוא עבורנו משחק קשה מאוד. אנחנו יצאנו לדרך חדשה כביכול בהפועל רמת גן. המשחק הוא נגד הפועל תל אביב, תמיד היו משחקים צבעוניים יחסית בינינו לבין הפועל תל אביב. אני חושב שזה משחק מאוד חשוב עבורנו ואנחנו באים כדי לנצח. אני חושב שאנחנו מתייחסים לזה כמו כל משחק שהוא מאוד חשוב עבורנו. כל משחק ליגה הוא עדיין חשוב עבורנו, עד שלא נשיג רצף מצוים של ניצחונות. אנחנו הקבוצה, בסטטיסטיקה, אנחנו הקבוצה שספגנו הכי פחות שערים בשלושה משחקים האחרונים, ואז אחד בפנדל, כמו שאתה אומר, ואחד עצמי. אז אני חושב שהקבוצה מתחילה להתחבר מבחינה הגנתית, מתחילה להתחבר טוב מאוד, ולראיה לכך, הכמות הספיגות שלנו מעטות. המטרה היא, יש לנו עוד עבודה, המון עבודה, כדי להגיע למה שאנחנו רוצים, אבל הקבוצה מתחברת מיום ליום. קומפלימנטים לכל שתי הצדדים, גם לקבוצה, הקבוצה מתחילה להתחבר, וגם השחקנים שהגיעו, הביאו איתם את התוסף שלהם. אביחי עדין הוא שחקן מאוד מצוין, דקל קנן הוא מנהיג, אין ספק שהוא מנהיג, והוא נותן תחושה של ביטחון. אבל גם כל השאר של הקבוצה, טלב, כל הרביעייה האחורית, עד החלוצים, המשחק הגנה שלנו השתפר. אנחנו, אם היינו מנצלים את הכמות הזדמנויות שלנו למה שהגענו במשחקים, אז אני חושב שהמצב שלנו היה הרבה יותר טוב. אבל יש מאמנים, הם מחליטים הכל, אני מאמין שיעבדו איתם. אחי לניר, החלמה מהירה, הוא חבר טוב, אני לא פעם אומר את זה, הוא חבר מאוד טוב שלי. מאחל לו קודם כל החלמה מהירה, זה בריאות, זה מעל הכל. כן, אני כרגע... יש לי אחריות, תמיד הייתה לי אחריות גדולה, גם כששיחקתי במכבי נתניה יש אחריות, אבל... כן, אני משתדל לעשות את העבודה לצד הטוב ביותר. אחריות זה דבר שמאתגר את כולנו, ואני מקווה לעשות את זה על הצד הטוב ביותר, כמו שאמרתי.